בפרשה שהייתה לא מזמן. ראינו משהו עצום, עצום, עצום בפרשה. זה לא הייתה הפרשה הזאת. אוטוטו נגיע גם לפרשה הזאת. אבל נתחיל קצת מלפני, כי זה באמת חשוב, זה הנהגות שכל העולם עובד איתם. אברהם אבינו, איזה מידה אברהם אבינו היה? אברהם אבינו היה עמוד החסד בעולם, נכון? אברהם אבינו כל החיים שלו היה חסד, היה רודף אחרי חסד, כל החיים שלו זה רק חסדים, חסדים עצומים שאי אפשר לתאר ולשאר, כל הזמן רק חסד. ושרה, איזה עמוד היא הייתה בעולם? שרה היא דין, הזוהר הקדוש אומר שאישה באופן כללי היא דין. זוהר אומר, למה אישה היא מגדלת שיער? אישה היא מגדלת שיער כי שיער זה יניקה. גבר, למה גבר הוא מקצץ שיער על פי הזוהר? למה גבר הוא כל הזמן מקצץ את השיער שלו? כי שיער זה יניקה וגבר הוא חסד. אז לא רוצים שזה יינק לו חסדים, אז גבר מקצץ את השיער שלו. אבל אישה שהיא דין, אישה שהשורש שלה הוא מדינים וגבורות, אז אישה צריכה לגדל שיער שיינק לה את הגבורות שלה. אישה היא דין. עכשיו יש שאלה, אם עכשיו חסד, יש רק חסד בעולם, חסד עצום, נגיד בן אדם רק פנק את הילד שלו כל הזמן, נותן לו, מפנק אותו, עוזר לו, מה הכל כל הזמן רק מפנק אותו? איך הילד הזה יצא? הילד הזה, זה יצא ילד מרדן, זה יצא ילד שיגידו לו איזה משהו, יתחיל להתלונן, יתחיל להגיד לו, אני לא מוכן, אני לא זה, כל הזמן ירגיש רגשי נחיתות, שחברים שלו יבואו לשחק איתו, כולם יתחלקו ביניהם, אבל הוא אף פעם, שיגיע תורו, הוא אף פעם לא יתחלק. למה? כי הוא ילד, כל הזמן פינקו אותו בחסד, הוא רק רגיל לקבל, הוא לא, אף פעם לא היה לו מציאות של נתינה. ודין, אם עכשיו העולם הוא יהיה רק בבחינת דין, אם עכשיו בן אדם עשה איזה עבירה, ישר זורקים עליו איזה סלע מהשמיים וזה, נכון? העולם לא יכול להתקיים במצב כזה? בואו תשמעו משהו אדיר, אחים יקרים, חידוש עמוק ונדיר. שברגע שהיה את ניסיון העקדה, אברהם אבינו הפך את עצמו מחסד, לאיזה מידה הוא הפך את עצמו מחסד למה? לגבורה. ברגע שהוא עשה את זה, מה קרה? מה קרה? ברגע שהוא עשה, שהוא הגיע לתיקון שלו, הוא הגיע מחסד לגבורה, שרה מתה. למה שרה מתה? כי לא היה לה מה לעשות יותר בעולם. למה לא? כי שרה כל התפקיד שלה היה להשלים אותו, היא הייתה הגבורה שמשלימה את החסד. ברגע שאברהם אבינו הפך את עצמו מחסד לגבורה, לא היה לו מה לעשות. אם תסתכלו טוב, יש סוד עצום מאוד, כל הבריאה, כל מקום שתסתכלו בבריאה, כולו עיגולים, תסתכלו השמש, הפנים, העיניים, גם אם תחתכו עץ, תראו הכל עיגולים, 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 כמו צינורות, תסתכלו כל הבריאה עיגולים, נכון? תסתכלו טוב, הכל השמש, הירח, הכל עיגולים, למה? לא רק זה, תסתכלו גם הכל שלושה קווים, קו ימין, אמצע ושמאל. למה? העיגולים האלה זה מההתעצלות של העולם. העולם התעצל מעיגולים, מספירות מסוימות, מההתעצלות שלו, כל מה שאתם רואים בבריאה, כל העיגולים האלה זה משם. להגיד לך מאיפה הכל התעצל. גם העולם הזה הוא נברא, אמרנו שאין שלמות בעולם שהיא רק חסד או רק דין, שלמות היא חייבת להגיע מחסד ודין ביחד ונהיה רחמים, בגלל זה כל הבריאה הזאת בשביל שיגיע לשלמות, תסתכלו כל דבר, אתם רואים תמיד כל דבר בבריאה, חייב שיהיה לו קו ימין, אמצע ושמאל, תסתכלו על הכל, הכל בבריאה חייב להיות ככה. אני אגיד לכם משהו שקרה לי לא מזמן, ואני חושב שחשוב מאוד לשים עליו דגש, אבל לפני זה, ניגע עכשיו בעניין של הפרשה שלנו. אנחנו רואים בפרשת שבוע שלנו שיעקב אבינו, כמה שהוא מנסה כל הזמן, איך שהוא ראה את רחל, הוא אהב אותה, התורה מעידה עליו שהוא אהב אותה, אהב את רחל מאוד, אין, אי אפשר להסביר בכלל מה זה, עבד בשביל השבע שנים, מה לא עשה בשביל רחל? ורואים כל הזמן בפרשה שהקדוש ברוך הוא מרחיק אותו מרחל, פתאום הוא מביא לו את לאה. הוא רוצה ילדים מרחל, פתאום עכשיו הקדוש ברוך הוא מביא לו מלאה, מביא לשפחות, מביא לזה, הוא כל כך רוצה שיהיה לו, למה השם עושה לו את כל הדבר הזה? עד שכבר נולד לו ילדים, פתאום רחל מתה. קורה שם דברים כל כך כאילו שאתה כל הזמן שואל את עצמך, אבל למה? הוא בסך הכל אוהב אותה, הוא רוצה ללכת להיות עם רחל, הוא אוהב אותה, עבד בשביל, עשה בשביל הכל, למה השם יתברך עושה לו את זה? זו שאלה חשובה, אתם מסכימים איתי שזו שאלה חשובה באמת? נכון? מה לא עשה בשבילה? אז למה השם יתברך עושה לו את זה? למה? זו שאלה שחייב לשאול אותה. אז בואו תשמעו יסוד אדיר לחיים של כולנו. אדיר, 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 שאני אומר לכם, מי שיקח את זה לחיים שלו, זה חובה. תשמעו משהו. לאה ורחל, זה שתי בחינות שונות בעבודת השם. רחל היא מייצגת את השלמות. תשימו לב שכל מה שהיה לרחל הייתה שלמות בהכל.
גם יוסף שנולד מנה היה מושלם, היה יפה תואר, גם רחל הייתה יפהפייה. גם כל דבר שהיה קשור לרחל היה שלמות, בחיים לא היה לה טעות. ולאה, תראו מה יצא, יהודה, גם לאה היה את כל העניינים עם הסממנים, כל הדברים האלה. לאה, גם עם יהודה, שמה שקרה עם תמר, שאחרי זה הוא הלך והודה, לאה, הילדים שלה הם ילדים שהם יכולים, יש להם, הם לא שיא השלמות. הקדוש ברוך הוא אומר, כל הדרך שיעקב כל הזמן, מה הוא רצה? הוא רצה שעם ישראל יגיע מעולם של שלמות, שזה יהיה עולם בלי טעויות, זה יהיה עולם בלי מצב שיכול להיות שם איזה טעות או משהו. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אני לא מוכן שתהיה בעולם הזה, אני לא רוצה שתהיה ככה. למה? כי מלוכה לא יכולה להגיע משם. איפה המלוכה בסוף יגיע? המשיח, מאיפה הוא יגיע? המשיח הוא יגיע דווקא מלאה, דווקא מזרע דוד המלך. למה? כי מה קרה עם יהודה ועם תמר, שהוא הלך, הוא אמר לה, נכון, אני עשיתי את הטעות הזאת. למה כל זה קרה? כי מלך אמיתי זה בעינם שיכול לעשות טעות ולהגיד אני טועה. זה לא שיא השלמות. הוא כל הזמן, יעקב רצה לחתור לשלמות, רצה לרחל, כי הוא ראה כמה הכל בשלמות. הוא רצה שעם ישראל יהיה מושלם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מושלם זה לא כמו שאתה חושב. מושלם זה שבן אדם יכול לעשות טעות, הוא אומר, אני טעיתי, אני מצטער, אני קם, אני לא רוצה את הדבר הזה, סליחה. סליחה, אבא, אני מצטער. זה הגדולה האמיתית, תדעו לכם, דווקא בגלל זה הגאולה מגיעה. דווקא ממקום כזה הגאולה יכולה להגיע. ותשמעו משהו עצום, אני יצא לי הרבה פעמים, בזמן האחרון, גם אגב, גם יצא לי הרבה שיחות עם אנשים שאמרו לי, אני עצוב, אני מיואש, אני השם לא אוהב אותי, השם שונא אותי, זה לא נכון. השם אוהב כל אדם, לא משנה איפה הוא נמצא, גם אם הוא יהיה בשול תחתיות של השול תחתיות, ועשה את כל העבירות הכי חמורות בתורה, ועבר על כל התורה, השם יאהב אותו. ואני בטוח בזה, במיליון אחוז, אין לי את זה אפילו ספק. השם אוהב אותו והוא חפץ בו שהוא יחזור, נכון? השם לא שמח במעשים שלו והוא רוצה שהוא יחזור, והשם ברא את כל העולם הזה בשבילו ובשביל להטיב לו, והוא רוצה שהוא יחזור אליו. וגם לא משנה באיזה מצב השם אוהב אותו. אני בטוח בזה במיליון אחוז, זה כתוב בכל כך הרבה ספרים, אפשר לפתוח את זה בליקוטי מוהר"ן, ניקוטי הלכות, לא משנה איפה. והרבה פעמים בא יצר הרע לבן אדם שנותן לו הרגשה, לא, אני לא טוב, אני לא זה, השם שונא אותי, נכשלתי, תדעו לכם משהו, ויהי ערב, ויהי בוקר. ויהי ערב זה הנפילות של האדם. אבל אחרי ויהי ערב מגיע ויהי בוקר. ומאז מה? ורוח אלוקים מרחפת מעל. הקדוש ברוך הוא עוזר לו, שומר עליו. הנפילות של האדם, חשוב לדעת שהם גם נקבעו לו מששת ימי בראשית. אם אדם נפל כמו שאת ההצלחות שלך, הקדוש ברוך הוא קבע לך, גם את הנפילות שלך השם קבע לך. אבל השם, איפה אפשרות הבחירה אם הכל נקבע לי? אפשרות הבחירה אם מה אני עושה? אם עכשיו מהמקום הזה אני בא, אני קם, אני עולה, אני מתעורר לעצמי, או שעכשיו אני יושב ובוחד ועצוב ואומר השם שונא אותי או השם לא אוהב אותי. זה אפשרות הבחירה של הבן אדם. מה אני עושה במצב שעכשיו שמו אותי בו משמיים? ותדעו לכם עוד משהו גדול מאוד. אם נשים לב כל הבריאה, אדם הראשון שהוא הסתובב, הוא קבע לכל דבר שם בבריאה. כן, צו מלשון יציב, צו הוא יציב כי יש לו בית, הוא יציב, דאג הוא דואג, כל הזמן דאג הוא בדאגות, שלא יתפסו אותו, שלא ירימו אותו, דאגה, איזה אותיות יש בדאגה? א', ג', ד', ו', נכון? איזה אות אין בדאגה? אין טעות ב', למה אין טעות ב', תודה רבה אחי יקר, למה אין טעות ב', ב' זה ביטחון, מתי אדם מתחיל לדאוג בחיים שלו? מתי הוא מתחיל להיות בדאגות? שאין לו את הבית, את הביטחון בקדוש ברוך הוא, שיש א', ג', ד', ה', אבל אין בית. זה המילה דאגה, למה דאגה אין בבית? כי אין ביטחון לבן אדם. כל דבר בבריאה, גם כבש, למה לכבש קוראים לו כבש? כי כבש הוא מושלם מכל שאר הבהמות של בעלי החיים. למה הוא מושלם? כי יש כף בית אותיות, ככבש זה כף בית של האותיות, מאלף עטף, כן? והוא מושלם או מושלם? כי יש לו גם בשר, גם צמר וגם חלב. אז בגלל זה יש לו כף בית, כי כף בית זה מייצג שלמות, והשין זה של השלמות שלו. וגם כבש זה מלשון שהוא כבוש מתחת לבעליו, קל לכבוש אותו. אבל העז, עז הוא יותר עז משאר הבהמות, בגלל זה עז הוא נקרא עז. ואריה, אריה זה מלשון עירה, עירה ופחד. כפירים משהו ברעב ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. למה דוד המלך אמר את הפסוק הזה? כי הכפירים עם כל מה שיש להם, עם כל הכוח ועם כל העוז, ואתם יודעים שלאריה תראו משהו מדהים. אריה, מה שמיוחד בו, שלאריה בתוך הלשון שלו, האריה בתוך הלשון שלו יש לו שיניים קטנות קטנות קטנות, שאיך הוא עכשיו ברגע שהוא מלקק איזה בהמה או איזה משהו, הוא מנשיל את האור, מהשיניים האלה שיש לו בלשון הוא מנשיל לה אותם, אבל תדעו משהו, אריה זה בין החיות הכי רעבות שיש בטבע, בגלל זה דוד המלך אמר את זה, אבל נמלה, האוכל שלה מספיק לה ל-300 שנה, נמלה מלשון המלה, נמלה, היא בחיים שלה לא ישנה,
כל ימי חיי הנמלה, כל דבר ככה כתוב, כל דבר שהוא שרץ שאין לו חוליות, הוא בחיים שלו לא יעבור את החצי שנה. תדעו משהו, זה כלל. נמלה גם אין לה עיניים. ונמלה, לא רק שהיא לא ישנה ואין לה עיניים, יש מעל 14,000 סוגי נמלים, ויש סוג נמלים שתוך רבע שעה הם יכולים לאכול בן אדם. תבינו מה זה נמלה. נמלה רק על הנמלה, שלמה המלך אומר, לך אל הנמלה עצל וראה את דרכיה וחכם. מה זה לך אל הנמלה עצל וראה את דרכיה וחכם? נמלה, יש סוג נמלים שמשנים, איך הם עובדים? עובדים על פי תדרים. יש נמלה שהיא הולכת לקן, היא משנה את התדר שלה, היא הופכת להיות כמו כולם, כמו כל הקן, ואז היא הולכת למלכה, היא גונבת את התדר של המלכה, היא הורגת את המלכה והופכת להיות המלכה שלהם. יש פטריה רעילה, מי שהיה בהודו, אמזון, אז כל מיני דברים כאלה, זה גדל ליד יערות, יש פטריה שהיא גדילה בדיוק ליד העץ, פטריה רעילה. אם נמלה אוכלת מהפטריה הזאת, היא עוזבת את כל מה שהכירה עד היום בחיים שלה, עוזבת הכל, היא עולה למעלה לעץ הזה גבוה, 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 עד שהיא כבר לא מסוגלת, יוצאת, נועצת את עצמה לעץ הזה, מתפוצץ לראש מהראש שלה גדל נמלה. תראו מה זה, והרמב״ם אמר את זה, שאם אדם רוצה להתאהב בקדוש ברוך הוא, שיתבונן בה כשם יתברך. איך השם יתברך הכל עשה בחוכמה? כן, איך השמש מלשון לשמש אותנו? שנה, למה לשנה קוראים לשנה? כי יש שינון דלת ימים וקצת בשנה. בגלל שיש שינון דלת ימים וקצת, לא רוצים להגיד כל פעם שינון דלת וקצת, שינון דלת וקצת, אז הגלו את זה ואז נהיה שנה. כל דבר בבריאה, אם נתבונן בו, הוא פלאים עצומים, עצומים. שאי אפשר לתאר, גם קרנף, למה הוא קרנף? כי יש לו קרן על האף. תבינו, פיל, כי הוא מפיל דברים עם החדק שלו ומפיל מפחד את האנשים. גורם להם מפיל אימה ופחד על בני האדם. וגמל, כי הוא גומל חסד עם המטיבים איתו, וכי הוא גמול ממים הרבה זמן. וציפור כי היא מצפצפת. כל הזמן היא עושה צפצופים. כל דבר, תבינו משהו, הכי מקרים, למה אני אומר את כל הדברים האלה? עוד רגע אני אגיע לנקודה למה אני אומר את כל הדברים האלה, וזה באמת ש... יש על זה עוד כמויות אדירות, נאמר כי הוא מנומר, ועורב כי הוא מלשון ערב, הוא שחור. עורב מתי שהוא נולד, הוא נולד לבן. ואימא שלו ואבא שלו אומרים, זה לא הגוזל שלנו, לא מאכילים אותו. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא דווקא מהעורב מוציא מהצועה שלו תולעים, ואם אין לו תולעים, אז הוא מוציא לו בזמן הזה עדיין יתושים, ממציא לו אותם שהוא יאכל אותם, ואז משם העורב חי עד שהוא משתנה לו הצבע לשחור, ואז ההורים שלו מטפלים בו. אבל נשר, הוא מנשיר את הנוצות שלו כל הזמן, מלשון נשירה, בגלל זה קוראים לו נשר. וכל הבריאה, הכי מקרים, כל הבריאה היא מלאה בשמות של הקדוש ברוך הוא. אם אדם ייקח תפוח, תפוח, תראו משהו אדיר. אם הוא ייקח תפוח, בתפוח יש לו מקל זהות וב. אם הוא חותך את התפוח לשתיים, יש לו 5 גרעינים זהות A. יש שם עוד 5 כוכבים, זהות פעם A, ויש שם כמו ככה זה י', זה י' כבב, כי אומר את השם של הקדוש ברוך הוא, ותראו פלא גדול. מה השם עשה בתפוח? השם עשה שברגע שאדם אוכל תפוח, הוא מגיע לאיזה מצב שנהיה לו חמוץ, מגיל כזה, תשמע, אל תאכל אותי יותר. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, פה, עכשיו זה כבר לא אוכל שלך יותר, עכשיו פה צריך להמשיך התפוחים בעולם. צריך שיהיה המשכיות, אז למה הוא עשה את זה? הוא עשה שם את הגומי הזה שתפסיק, תפסיק פה, אל תאכל אותו יותר. אבל אם נגיד עכשיו, רגע, אבל להפרסק אין את זה, למה להפרסק אין יש, למה להפרסק אין את זה? כי הפרסק הוא קשה. יש לו גרעין שגם אם בן אדם מנסה לאכול אותו, הוא לא יצליח, בגלל זה השם לא עשה שם את זה. אז נגיד, רגע, אבל אבטיח אין לו גרעינים גם לא קשים, וגם אבטיח, אין לו את החמוץ הזה. אבל נכון, אבל אבטיח יש לו מלא מלא גרעינים, אז לא צריך את זה. תבינו משהו, כל הבריאה, גם אותו דבר, גם אם אדם מתבונן בתפוז, שתפוז הוא כל הזמן הוא ירוק, מסתיר את עצמו בעלים, ומתי שאפשר לאכול אותו, אז הוא ישר, הוא מוציא את הצבע שלו, בוא תאכל אותי. גם יש גם דברים, גם את זית, בחיים לא יכול להגיע אליו מזיק. תשימו לב טוב, בחיים לא תראו מזיק מתקרב לעלים של זית, לעולם. למה זה עץ מוגן, יש איתו עניינים גם למה זה דווקא העץ הזה הוא ככה. כל הבריאה היא צועקת הקדוש ברוך הוא, גם מעץ הגפן, לומדים את מצוות גמילות חסדים, לא ניכנס לזה עכשיו כי זה יותר מדי להיכנס עכשיו לעומק. גם הקשת, אותו דבר, הקשת, למה הקשת בענן, הזוהר אומר, שגם זה חלק, זה שילוב עם רשי ועם הזוהר, רשי אומר, כתוב בפרשת נוח, שהתקשתי נתתי בענן. אז למה התקשתי? תביא לנו למה השם נתן את הקשת, כי הוא רוצה להראות שהוא כועס על הבריאות, אז למה אתה מביא קשת? תביא לנו כדור אש, תראה לנו שאתה כועס, מה אתה מביא קשת? רשי אומר שזה כמו חץ בקשת. אבל הזוהר הקדוש אומר לנו שכל צבע יש לו ייחודיות משלו. אם אדם מתבונן בצבע הצהוב, זה מביא לו שמחה ואושר, בגלל זה השמש שיש בה ויטמין D, וויטמין Z זה שמחה ואושר. ואם אדם מסתכל בירוק, כן, כל הירוק זה רוגע ושלווה, כל האנשים שאוהבים לעשן וזה יגידו לכם את זה, גם ירוק זה רוגע ושלווה, זה ידוע. בגלל זה הירוק, אם אדם מתבונן בצבע הזה הרבה, הוא יעשה, זה מה שזה יכניס לו. תחלת זה השכינה הקדושה, תחלת זה מלשון לחלות, שהשכינה מחלה את כל המזיקים.
לא משנה, לא ניכנס לזה. כל צבע אדום זה דין, אם נשים לב טוב, אם עכשיו יהיה איזה משהו, אדום אדם ישר הוא יעצור, הוא יעצור שמה. למה שאנחנו אומרים את כל זה? הקשת, איזה צבעים יש בקשת? כל הצבעים שלמטה זה צבעים של רחמים, שהשם מרחם עלינו, שומר עלינו, עוזר לנו, תומך בנו. אבל למעלה כמה שעולים, למעלה זה כמו חץ בקשת, אני עכשיו מקבל את החץ אליי, כל הצבעים של הדינים הם עליי. אני עכשיו מקבל את הדינים האלה עליי. אני לא רוצה שזה יגיע אליכם, אתם הבנים שלי, אני אוהב אתכם, אתם העם שלי. אתם הדבר הכי יקר לי, הכי חשוב לי, כל העולם הזה בראתי בשבילכם, כמו שהלקוט שימוני אומר, בניי, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא לכבודכם, הכל הקדוש ברוך הוא עשה את זה בשבילנו. אז ממה אתם מתיירים, ממה אתם מפחדים, השם עשה את זה בשבילנו. ובדור שלנו הניסיונות הכי גדולים עם היסוד, מה זה היסוד? היסוד, יש בית, אם עכשיו יהיה בית שהוא בלי יסודות, הבית הזה שווה משהו? אם בונים אותו עקום, יסודות עקומים, משהו, כל הבית הזה נופל, הכל הרוס, הכל חרוב, כלום לא יצליח שם. והמלכות, יש 10 ספירות על פי הקבלה, קטע חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. היסוד זה מעביר את השפע אל המלכות. כל השפע מתנקז אל היסוד והוא מעביר את זה למלכות. עכשיו, אם היסודות הם הרוסים, שהיסודות זה הצניעות, הדברים, היסודות של עם ישראל, הצניעות, הקדושה, התארה, אם הם הרוסים, אז הכל הלך. הכלום, איך יכול להגיע שפע למלכות? אדם לפעמים רוצה שפע, רוצה פרנסה, רוצה הצלחה בחיים, מתפלל לקדוש ברוך הוא, השם אומר לו, אני רק רוצה לתת לך, רק רוצה להשפיע לך, אבל אתה מונע את זה ממני. אתה מונע את זה ממני, השם יתברך, אני יכול להגיד לכם את זה ככה, בדוק הוא מנושא, אם אדם ישמור על הצניות שלו, ישמור על הקדושה שלו, בחיים שלו לא יקרה לו שום דבר רע. יכול לנסוע באופנוע, מה שהוא רוצה זה מהירות שהוא רוצה, לא יקרה לו שום דבר רע בחיים. למה? כי הבן אדם הזה הוא שמור, הוא מוגן, שום דבר רע לעולם לא יוכל לקרות לבן אדם כזה. למה? כי הוא בברית עם הקדוש ברוך הוא. ברית זה שלום, ואם מערבבים את האותיות יוצא תריב. למה? כי או שאתה בשלום, או שאתה בריב עם הקדוש ברוך הוא. תחליט מה אתה רוצה. תחליט מה אתה רוצה להיות. למה? הדבר הזה, זה כל היהדות של בן אדם. גם אם זה יהיה אדם ששומר תורה ומצוות, אם את זה הוא לא ישמור, לא בחיים לא ירגיש מתיקות בתורה, לא ירגיש בחיים שלו, ידעו שום דבר בקדושה, בעונג של הקדוש ברוך הוא להתענג על השם, כמו שספר המסילת ישרים אומר, הוא לא ירגיש את זה. למה? כי זה הכל, זה כל הקדושה של האדם זה בדבר הזה. וזה דבר הזה, למה זה הניסיונות של הדור שלנו? זה כל הניסיונות. גם מקודם מה שאמרנו על השמות, כתוב שיש כמה דברים שבזכותם ניגענו ביציאת מצרים. באחד הדברים זה בגלל שלא שינו את שמם. השם של בן אדם הוא משפיע, אם נשים לב טוב, על דברים שאנחנו יכולים לראות את זה עכשיו, מה זה היה את המונה, נכון? היה את המונה וגוש קטיף. מה זה גוש קטיף? גוש קטיף זה הגוש שנקטף. שימו לב טוב למילים. והמונה זה עם נע. עם שלם שנע משם, הלך משם. כל שם של בן אדם הוא משפיע, שם לא רק של בן אדם, של כל דבר בבריאה הוא משפיע. עכשיו היום אנחנו הרבה פעמים רואים שהרבה פעמים יש שרוצים להיות מודרניים בשמות ולהגיד לא, נקרא לילד ככה, זה לא מודרני, תדעו לכם משהו. שפעם היה שמות, נגיד שהיה אביבית, היה כל מיני שמות שהם היו שיא הלהיט פעם. שיא הלהיט פעם, לא שאני מזלזל בשם הזה, אבל זה היה השמות הכי הכי להיט שיש. אבל השמות, והיום השמות האלה הם נחשבים כבר ישנים, אבל השמות של התורה הקדושה הם תמיד יישארו מודרניים. למה? כי התורה היא אף פעם לא נעלמת. התורה היא תמיד תישאר, גם אם אדם, זה כמו עכשיו סמארטפון. סמארטפון שהוא יוצא, הוא חדש, הוא סבבה, מתלהבים ממנו, הוא טוב. אבל בסוף הוא יעלם, הוא ימשיך הלאה, אבל בסופו של דבר מה שנשאר זה התורה היא תמיד תישאר, היא אף פעם לא תשתנה. בגלל זה כמה חשוב הדברים האלה, השמות האלה לקרוא לילדים או שהם נולדים, לקרוא להם בשמות שיש להם השפעה. אחרי זה בן אדם, אני שמעתי מאיזה אחד שהוא קרא לבן שלו סלע, והוא שאל למה הבן שלו אטום, לא נכנס לו כלום, שום דבר, לא מבין שום דבר. שאלו אותו איך קוראים לבן שלך, אמר סלע, זה מבינים. גם שמות של עצים, דברים כאלה, זה לא טוב לקרוא בזה. למה קוראים לעץ עץ? כי הוא נעוץ, הוא נעוץ בקרקע. בגלל זה לעץ קוראים עץ. כל דבר יש לו את המשמעות שלו. בגלל זה גם אם אדם מתבונן טוב בגמרא, תמיד בגמרא כתוב פרק זה, פרק זה, פרק חלק. תמיד כתוב איזה פרק בגמרא למעלה, אבל תמיד בכל דף שתפתחו בגמרא, תמיד למעלה תראו פרק, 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 פרק. מה זה הפרק הזה? מה זה? למה תמיד הגמרא חייבת לרשום את זה שם? למה? שתדע שכמה שתלמד גמרא, וכמה שתחשוב שלמדת ועשית ואתה תותח ואתה עלוב, ומה שאתה לא תרצה, תמיד תסתכל על הפרק הזה ותדע שהפה שלך עוד ריק. שהפה שלך עוד ריק, וזה אפילו לא התחלה בכלל מהלימוד, אפילו עוד לא התחלת ללמוד. يعني אם אתה חושב שתלמד את זה, עוד לא התחלת. היה את אחד הגדולים שהוא הגיע 400 יום לילדים, לתלמידים שלו יום אחרי יום, והוא אומר להם את הדף גמרא כל יום בצורה אחרת לגמרי. הוא אומר להם יום אחד את הדף ככה, יום אחד בדרכים שונות לגמרי, כל יום משהו אחר.
ואחרי 400 פעם הוא אמר להם, אני יכול עוד להמשיך, אבל אני רוצה שנתקדם בגמרא. אנחנו מבינים מה זה, מה זה, מה זה התורה הקדושה? אי אפשר להבין בכלל מה זה, אי אפשר לתאר. הזוהר הקדוש, מה זה כל ספר תיקוני הזוהר? כל ספר תיקוני הזוהר זה רק על המילה בראשית, רק 70 ביורים, פנים של תורה על מילה בראשית, 70 תיקונים על זה. רק על המילה בראשית, וזה ספר קודש קודשים. רק על המילה בראשית, אתם יודעים מה זה, איזה דברים אי אפשר לתאר ושאר, אתם יודעים שהיום מי שרוצה, נשלח לו קישור לדבר הזה. יש אחד, פרופסור ריבס, מי שלא שמע עליו, זה אחד מתמטיקאי גאון עצום, שהוא אלוף במתמטיקה. הוא גילה שרק על ידי המילה ארץ, אם לוקחים את הגימטריה שלה, אם מכניסים אותה לנוסחה של נפח, אפשר להוציא את כל נפח של כדור הארץ רק מהמילה, רק מהמילה ארץ, מהאלף רש צדיק. אם לוקחים נוסחה של היקף, מוציאים את כל היקף של כדור הארץ. אם מביאים שמש, אפשר להביא את המרחק מהשמש לירח באותו דבר. כל נוסחה, אותו דבר גם לשמש, לירח, את ההיקף, הכל. אם אני מביא צבע אדום ונוסחה של צבעים, מוציאים רק מהמילה אדום את כל הצבעים. ואם עושים את זה במילה אחרת, אי אפשר לעולם. כל עוד שינסו, לא יצליחו. וזה לכל הבריאה. אם מוציאים זכוכית, אותו דבר, את כל המרכיבים שלה מהמילה. במתמטיקה. מי שרוצה לראות את זה, זה סרט מדהים של איזה שעה וחצי שיעשו על זה. שמוכיח על ידי מתמטיקה את כל הבריאה, איך השם יתברך עושה את הכל, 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 איך כל הבריאה הזאת מלאה בחוכמה. כמה השם יתברך גדול, איזה מדהים. וכל מה שאנחנו אומרים עכשיו, כתוב ש-49 שערי קדושה, וגם אותו דבר ל-49 שערי תאומה, הם אפילו לא כטיפה מן הים מהשער ה-50, שהוא הים הגדול. יעני כל הדברי תורה שידברו אי פעם בעולם, הם 49, שהם מגיעים ל-49 שערי קדושה, זה כל זה טיפה מן הים הגדול שהוא 50 שערי קדושה. שזה מה שאנחנו עכשיו נכנסים אליו עכשיו, בדורות שלנו עכשיו אנחנו נכנסים בתקופה של המשיח. וזה למה המשיח ושמחה זה אותם אותיות, כי שהמשיח יגיע יהיה רק שמחה בעולם. וגם כי השמחה של הבן אדם תלויה במחשבות שלו, אם אדם איך הוא מסתכל, אם הוא דן לקו זכות את חבר שלו, שכל היום הוא בא ומתחיל להחלך עליו ואומר עליו ככה וככה וככה, כי השם שונא את זה. כי זה אחד מהדברים שבגללם הגאולה לא מגיעה, למה? כי אם אדם הוא כל הזמן יבוא וילחלך עליו, וילחלך עליו, איך הגאולה תגיע ככה? אנחנו צריכים לאהוב אחד לשני, לדבר יפה אחד לשני. הרבה פעמים אנשים לא יודעים שגם קודם כל, לדבר לשון הרע זה פגם הברית. שיהיה ברור, אם אדם מדבר, למה ברית מילה, למה קוראים לזה מילה, מה המילה קשורה פה? להגיד לך שהברית שלך היא תלויה במילים. וגם לשון, למה ללשון קוראים לשון? כי לשון היא לשת האוכל. וגם לשון לש את העון של האדם, עון זה כוח, הכוח של האדם זה בפה שלו. וגרון, מה זה גרון? גרון זה גר עון, עון זה כוחו של האדם. ושיניים כי הם משנות את האוכל, ופרצוף כי פרץ האף החוצה. ואוזן כי זה האיזון של הבן אדם. ויד כי אם אדם מסתכל, יש לו פה 1, 2, 3, 4, כאילו א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', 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 ב', י', ג', י', יש לו פה י', מפרקים. בגלל זה קוראים לזה יד, זה יד. ויד ויד זה כוח, כי הוא נותן לי את הכוח לעשות את החיל הזה. וכל דבר בבריאה הזאת יש לו את המשמעות שלו. אותו דבר אם אדם הוא יבוא, ילחלך על בן אדם, יתחיל לדבר עליו כל הזמן מה שהוא רוצה. אתם יודעים, בואו רק להסביר את זה, שבמילה אחת שבן אדם מדבר לשון הרע, אני פעם יצא לי לספור את זה, עובר מינימום על שבע לאו עם דאורייטה. לאו אחד זה לאכול חזיר בקל, בכל מילה, כי כל מילה זה לשון הרע. כן, לא תיסע שמשה ולא תיסע ולא תסי. לפני עבר לא תיתן מכשול. תראה את השם אלוקיך, כן? שאם אדם עכשיו הוא ברגע שהוא מדבר לשון הרע, הוא לא יראה את השם, הוא עבר על הלב הזה. ואהבת לרעך כמוך, זכור את השם שעשה השם אלוקיך למרים בדרך ויצאתם ממצרים. כל הדברים האלה, ולא, זה עד אפילו לא בקטנה, הוא עובר רק במילה, והוא מכשיל את חבר שלו. ואם הוא כותב בפייסבוק סטטוס, או אם הוא מעלה את זה באינסטגרם, אני לא מדבר בכלל על הפריצות, אם מעלים בכלל תמונות עליהם, זה בכלל החטאת הרבים אדירה. אני מעדיף לא להיכנס לדינים האלה, אבל זה פשוט כל כך חשוב שחייב, זה חייב. אישה לא יודעת אם היא מעלה תמונה שלה לא בצניות, איזה חורבן היא מביאה לעולם. אם היא הייתה יודעת, היא בחיים שלה לא הייתה עושה דבר כזה. בחיים. זה דבר עצום, אותו דבר לשון הרע. סתם רק בשביל להמחיש עליו אחד, רק בשביל להמחיש אחד מה זה, כתוב שאם אדם עכשיו הוא... נגיד הוא הלך במדבר, הוא היה צמא למים בטירוף, היה צמא, עוד שנייה הוא מרגיש שהוא מת, הוא ממש, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבא, בבקשה תשלח לי עכשיו מישהו שיביא לי מים, אני לא יכול יותר. מתפלל להשם, פתאום הוא רואה איזה סוחר גמלים, מגיע עם מלא מפוצץ כדי מים, אומר לו תקשיב, אני כל כך צמא, אני עוד שנייה מת, הוא אומר לו, חס שלום, אומר לו ככה, אומר לו תביא לי מים. אומר לו, אלא אחי לא נותן לך, אני לא נותן. אני גם פה במדבר לא נותן, אומר לו, רק תן לי כוס אחת, אני אתן לך כל הכסף שלי, אומר לו, לא נותן.
והבן אדם הזה הלך לו, הסוחר הזה עם הגמלים שלו ועם הכל, השאיר אותו שם במדבר, הוא איכשהו באיזה דרך שיצא משם, יצא מהמדבר הזה, ואותו בן אדם יצא, שתה מים, השיג הכל, נהיה מיליונר אדיר. יום אחד הוא הגיע אליו איזה מישהו, אומרים לו, תקשיב, הגיע איזה סוחר גמלים אחד. והסוחר הזה מבקש ממך הלוואה, מבקש ממך שתביא לו קצת כסף, הוא רוצה לקדם את העסק שלו. איך שנכנס הסוחר גמלים, הוא רואה שזה אותו בן אדם שכמעט תאומת בגללו במדבר, הוא אומר לו, מה נשמע? וזה, הוא ישר מזהה אותו. הוא אומר לו, תקשיב, אני רוצה הלוואה. הוא ישר חייב להגיד לו, אני נותן לך. בשבילו לעבור הלא תיקום ולא תיטוב. מה זה לא תיקום? לא תיקום זה שהוא נוקם לו, נוקם לו. נוקם זה שהוא עכשיו בא לה, ואתה לא נתת לי טעות מפה עכשיו. לא רק זה, עכשיו אני בא, תביא אותו, אז השוטרים שלי פה, תכניסו אותו לכלא, הוא נוקם אותו. אבל לא תיטור זה שהוא נותר לו נטירה אם עכשיו הוא אומר לו לא, הוא עובר עליו דהורייטה ועל פי התורה הוא חייב להביא לו מים עכשיו שלא יעבור הלא תיטור. שלא ינטור לו נטירה על מה שעשית לי ככה עשית לי, חייב להוציא את זה מהלב שלו. ואם הוא עכשיו לא מוציא את זה הוא עבר הלא תשנא את אחיך בלבביך. אז תבינו שרק במיל... וכל זה בשביל... זה עוד... אפילו לא נכנסנו להגדרה של לשון הרע, אבל אם הוא מדבר לשון הרע הוא עבר שם גם על זה לרוב הפעמים לפעמים. שאם הוא בא לה בסינה, כמה דברים הזה לגורמים, כמה בעיות של שלום בית זה יכול לגרום. אני לא מדבר על כל העושר שזה מביא. גם עזבו זה שזה מכניס לבן אדם מלא שקרים, כמה התקשורת מחרטטת, כמה סיני גורמת בעם, כמה הדברים האלה אי אפשר לתאר ולשאר כמה זה חורבן זה מביא לעולם. הרי כל הגלות הזאת נמשכת עד עכשיו בגלל זה. אם היינו יודעים מה זה יהיה בגאולה פה, איזה דברים, שלא יהיה צער של עדה, כל כך הרבה דברים טובים מזמן כבר, לא יהיה סבל, לא יהיה איסורים בעולם, יהיה עולם שאנחנו אפילו לא מדמיינים, ישר כולם כבר היו ישר עושים הכל בשביל שזה יהיה. הרי הבורא העולם, כל העולם נהיה איתו בכזאת קדושה וטהרה, מי לא רוצה דבר כזה? מי לא רוצה? אז באמת הדבר הזה, הוא ממש גורם להרבה הרבה שנאה, לפעמים הם יכולים לבוא להתייעץ עם איזה בן אדם, מה אתה אומר, יש לי בעיות שלום בית שלי, זה ישר מייעץ, מה ככה עשתה לך, ככה זה ישר מתחיל לפתוח את הפה שלו, ויכול לגרום שם לגירושים חס ושלום. הדברים האלה, לא סתם אומרים שחיים ומוות ביד הלשון, כי הלשון היא דבר גדול. נצא קצת אבל מהדברים קצת מהמוסר ונספר איזה סיפור חזק מאוד שהיה. היה רב אחד שקראו לו הרב יצחק קשני, הוא רב שהוא גר בירושלים, עובד ברבנות של הגירושים שם. גם אגב למה לגט קוראים גט? כי כל המילה, האותיות ג' וט' אין אותם אחת ליד השנייה בכל התורה. אם תסתבוננו טוב בכל התורה, אין ג' וט' אחת ליד השנייה. אז הרב יצחק קשני הזה, היה לו כל מיני כבשים וזה, ויום אחד הוא מגיע שם על הכבש שלו, והוא רואה של הכבש שלו גדל לו כאלה, מוגלות כאלה מאחורי האוזן. תשמעו מה זה סיפור, באמת רמה גבוהה. הוא מגיע לשם, הוא אומר, הוא רואה ישר את הכבש הזה שיש לו שם פצעים כאלה מתחת לאוזן, הוא ישר התחיל לבדוק אצל וטרינרים, וזה אמור לו, תקשיב, הכבש הזה חולה מאוד, ואם אתה לא תשחט אותו עכשיו, הוא לא רק ידביק את כל הכבשים, זה גם יכול להדביק בני אדם, וזה מסוכן מאוד הדבר הזה, תשחט אותו. הוא מאוד היה קשור להיפרד מהכבש שלו, מהזיז, הכבש הזה קראו הזיז. והוא ישר, הוא בא, הוא הלך, הוא התחיל לבדוק אצלות וטרינרים, עוד אצלות אנשים, הוא בודק ככה וזה ממש ממש, בודק הכל הכל, ואומרים לו כולם את אותה תשובה, תקשיב, אתה חייב להיפטר מהכבש הזה כמה שיותר בהקדם. אז הוא אמר ככה, טוב, אני אקח אותו עכשיו לכל האברכים, ישחטו אותו, וככה גם הם ילמדו על הדרך את ההלכות שחיטה. הוא בא, הוא קשר אותו בחוץ, הם נכנס להתפלל מנחה. איך שהוא נכנס להתפלל מנחה, הכבש הזה ישר מתחיל להשתולל, מתחיל לעשות ככה בלגן, אם עושה ככה, ממש, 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 עושה בלגן, ממש. משתחרר, נכנס לבית מדרש, רץ את כל האברכים, זה היה בית כנסת יחסית גדול, רץ את כולם, אחד, אחד, אחד עובר, מגיע לידו, באמצע 18 עומד לידו, ונרגע. כולם ישר, הוא בא, הוציא אותם משם, המשיך אחרי זה את התפילה שם בחוץ וזה, וככה היה בערבית, ישר הוא בא. קושר אותו בחוץ, היה תפילת ערבית, שוב פעם אותו דבר, הכל חוזר, הוא בא, מתחיל לקשור אותו, מתחיל לעשות בלגני וזה, משתחרר מהחבל, נכנס, כולם נדמו מזה, איך הוא ישר, הוא מגיע, מזהה אותו, הולך. אחרי תפילת ערבית, הם באו לשחוט את הכבש הזה, כמות של אברכים, אם מנסים לתפוס אותו, הכבש הזה לא נותן. מתחיל לעשות בלגני, לא נותן, מתחיל ללכת מפה לשם, רץ, אין, לא נותן שיעשו לו, אין, לא מוכן. אז הרב יצחק קשני אומר לו, תקשיב, עזיז היקר, הוא בא, מתכופף אליו, וזה אומר לו, תקשיב, בדמעות, אומר לו, תראה, אני בוכה, אני, קשה לי להיפרד ממך, אני גם לא יכול להיפרד ממך. אבל תבין משהו, אתה השלמת את התיקון שלך פה, אתה הגעת בשביל להשלים את התיקון שלך, אני מתחנן אליך. בבקשה ממך, אל תחיב לי עוד יותר. בשביל זה הגעת לעולם. מאותו רגע, הכבש הזה נרגע, ופשוט נתן שישחטו אותו.
מי שרוצה את המקור, אני אביא לו מקורות, אני אביא לו הכל. הכבש הזה הגיע, כל האברכים ששחטו אותו שם, והוא יצא טרף. הרב יצחק קשני הגיע הביתה, היה מה זה עצוב, הוא ישר שהוא נכנס, הוא אומר אשתו, תקשיב, אני חייב קצת מנוחה, אני חייב ללכת לישון, אני לא מרגיש טוב, וואלה, הוא יצא, הוא אמר לה, עזיז, יצא טרף, וזה. וכשהוא הולך לישון, הוא רואה מלא מלא אנשים שמגיעים אליו עם ג'לביה כזאת, והוא רואה שהם אנשים שהם ממש ממש, הוא לא, מדורות שהם ממש מלפני, עתיקים מאוד, והוא בא, הוא לא מבין מה זה, הם אומרים לו, אומרים לו, רבי יצחק, למה אתה עצוב? למה אתה עצוב? הוא אומר לו, מי אתה? הוא אומר לו, זה אני. אני עכשיו מסיים. הוא אומר לו, זה אני, הכבש שלך. הוא אומר לו, תקשיב, אני כבר אלפי שנים עולה בעולמות, עולה למעלה בעולמות. והיה לי כמה פעמים בחיים שלי שאני לא אכלתי לשם שמיים. תבינו משהו, כל החיים שלו, כל פעם שהוא אכל, הוא כיוון להשם יתברך ולעבודת השם וזה, והיה לו כמה פעמים בודדות שהוא לא כיוון לשם שמיים. אז אני הייתי צריך לחזור בתור כבש שהוא לא מרגיש את הטעם של האוכל וזה לתשעה חודשים, וברגע שאני חוזר לתשעה חודשים, אחרי זה שוחטים אותי, אני צריך לאכל על ידי אוכל כשר, ושיברכו עליי, ואז אני מצלים את התיקון שלי. אבל הוא אומר לו, רגע, אבל אתה היית אצלי חצי שנה. הוא אומר לו, נכון, אבל בגלל שהאברכים למדו עליי הלכות שחיטה, זה עשה רעש גדול בשמיים, ובזכות זה ביטרו לי על שאר החודשים. אבל הוא אומר לו, רגע, אבל אף אחד לא אכל אותך. הוא אמר לו, נכון, אבל אותי אכלתם באוכל של שבת, והאוכל של שבת מעלתו גדולה מאוד בשמיים, ובזכות זה ביטרו לי על האכילה של שם שמיים שלי שלא עשיתי. אז בעזרת השם גם נקבל את הרב מונה.